שלום לכולם, אני שירה מאדלנטה והיום נדבר על טריגרים. בואו נתחיל. טריגרים הם פעולות שניתן להגדיר שיקרו אוטומטית כאשר טיקט נוצר או מתעדכן באיזושהי צורה, במידה וכל התנאים שהגדרנו מראש מתקיימים. דרכים נפוצות לשימוש בטריגרים הם לשנות הגדרות של טיקט כמו סטטוס, עדיפות או אחראי, למנות קבוצה או אחראי על טיקט, או לשלוח התראה לסוכן או לקוח בנוגע לעדכון של טיקט או שינוי כלשהו. טריגרים בנויים מתנאים ופעולות, כך שנוצר מצב של אם יקרה X אז יבוצע Y. בכל פעם שטיקט נוצר או מתעדכן, כל הטריגרים מתחילים לרוץ על הטיקט לפי הסדר שלהם מהראשון לאחרון. טריגר יופעל על טיקט אם במהלך הבדיקה התנאים שלו מתקיימים. אם טריגר מופעל ובהתאם לכך מעדכן את הטיקט, הפעולה הזאת תגרום לטיקט להתחיל לרוץ בהתחלה כי הטיקט עודכן. בואו נראה דוגמה. טיקט מתחיל לרוץ לפי הסדר. בטריגר הראשון התנאים לא מתקיימים, אבל בטיקט השני הם כן מתקיימים, לכן זה מריץ את הטיקט ישר להתחלה. בואו נבנה טריגר שמעדכן את קבוצת ה-VIP בכל פעם שנוצר כרטיס בעדיפות גבוהה. נתחיל באדמין סנטר ונבחר Objects and Rules. פה, תחת Business Rules, נבחר בטריגרס. בעמוד הזה אנחנו יכולים לראות את כל הטריגרים שהם כרגע באקטיב, וגם את אלה שהם באינאקטיב. אפשר להשתמש בכפתור האופשן כדי לשנות כל מיני דברים ולסדר את הסדר של הטריגרים. בואו נוסיף את הטריגר הראשון. ניתן לו שם. ואפשר לתת לו תיאור קצר של מה המטרה של הטריגר. כאן נבחר את הקטגוריה שתחת הוא יושב עליה. כרגע יש פה קטגוריה אחת, אפשר גם להוסיף קטגוריות נוספות. פה התנאים, conditions. אנחנו בעצם מוסיפים את התנאים שבמידה והם יתקיימו, הטריגר יצא לפועל. יש לנו meet all of the following conditions ו-meet any of the following conditions. בקטגוריה של ה-all צריך שכל התנאים שנציב פה יתקיימו. בקטגוריה של ה-any, גם אם רק אחד מהם מתקיים, זה מספיק כדי להפעיל את הטריגר. נוסיף תנאים עכשיו על ה-all. ticket is created. ונוסיף עוד תנאי, priority is high. מעולה, עכשיו בוא נוסיף את הפעולות. add action, ונעשה email group. נבחר בקבוצת ה-VIP וניתן נושא למייל ואיזשהו תוכן שאומר שנוצר כרטיס חדש שהוא בעדיפות גבוהה. אפשר להשתמש ב-placeholders שבעצם יש פה גם את ה-ID של הטיקט, את השם שלו, את השם של ה-requester, כל מה שרק תצטרכו. וכשנסיים נלחץ על ה-create. זהו, ככה בונים טריגרים. הגענו לסוף השיעור הזה, אני מקווה שקיבלתם את כל המידע שאתם צריכים. תודה שצפיתם.